מה הקשר בין רבנו תם לרונן בר? מסתבר שיש קשר, תכף נגלה אותו, אך קודם תזכורת קצרצרה מפי רב עמנואל מזרחי, ערוץ עולם היהדות והקבלה אודות רבנו תם ותלמידיו תוספות. רבנו תם, נכדו של רש"י, היה אדם גדול מאוד בעם ישראל. הוא חי 71 שנים. אני אראה לכם את הפירוש של רבנו תם, זה שהוא נמצא בתלמוד הבבלי. תלמוד הבבלי, כרגע יש לי תלמוד בבלי מולי. יש לנו כאן את התלמוד, זה התלמוד, שנכתב לפני כ-1600 שנים לערך על ידי רב אשי ורבינה, שהם סיכמו את התלמוד. כאן יש לנו את פירוש רש"י, ומצד שני יש לנו את פירוש התוספות. התוספות הם נכדים של רש"י בדרך כלל, כגון רי הזקן או רשב"ם או רבנו תם. רוב פירוש התוספות כותב אותו רבנו תם, וזה אחד הדברים הנפלאים שיש לעם ישראל בכל הדורות כולם במשך המאות שנים, מאז שפירוש רבנו תם, שפירוש התוספות נמצא, לומדים אותו בישיבות, בכוללים, בכל מקום שלומדים תורה על הסדר, ומתעמקים מאוד בדברים, יש בדברים עומק גדול ביותר, חוכמה גדולה ונפלאה. אכן, כאשר אנו שומעים על בחורי ישיבות הממיתים את עצמם באוהלה של תורה, מדובר במידה רבה בעיסוק בחידושים ומחלקות הקשורות בפירושים של בעלי תוספות ומרם המכונה לדם רבנו תם. חלק מחודשיו ייצרו ספקות הנחשבות לבלתי ניתנות לפתרון. נפרק אחד מהם, ואתם לא תאמינו עד כמה קל ופשוט זה יהיה. ובכן, תפילין רבנו תם. כאן רבם תם יצר מחלוקת אשר מקובל לראות כי לא ניתנת להכרעה. עד כדי כך שכתב שולחן ערוך, ירא שמיים יצא ידי שניהם, ויעשה שתי זוגות תפילין ויניח שניהם, ויקוון בהנחתם, באותם שהם עלי בדי הלכתה, אני יוצא ידי חובתי, והשאר הם כרצועות בעלמא, כי מקום יש בראש להניח שתי תפילין. כלומר, ספק אשר יצר רבם תם בהלכת תפילין אשר נהגה עד הופעתו, כה משכנע שירא שמיים באמת חייב לרצות גם את הדעה המסורתית המיוחסת שלא בצדק לרש"י, וגם את זו של רבם תם. ירא שמיים אמרנו, הבבונים ועמי ארצות יכולים להסתפק בהלכה מסורתית. נתחיל בתיאור כללי. כל עיקר הסיפור בעניין התפילין הוא בסדר פרשיות המונחות בתפילין. בתפילין של ראש 4 פרשיות נפרדות ב4 תאים, ובתפילין של יד אותם 4 הכתובות בקלף אחד בטור. באותו סדר ומונחים בתא אחד. רבם תם מערער בעיקר, אבל לא רק, על סדר פרשיות אלה. ובכן, מסכת מנחות, דף ל"ד עמוד ב'. כיצד סדרם? קדש לי והיה כי יביאך מימין, שמע והיה עם שמו משמאל, ועתניא איפכא. אמר אביי, לא קשיא. כאן מימינו של הקורא, כאן מימינו של מניח, והקורא קורא כסדרם. לפי הבנה שרווחה לפני רבנו תם. המשמעות היא פרשיות קדש לכל בחור, והיה כי יביאך שהן גם סמוכות בתורה ומרכיבות למעשה טקסט אחד רציף, מוכנסות באותו סדר לתפילין. שתי פרשיות הבאות אחריהם, שמע ישראל והיה עם שמוע, אינם סמוכות בתורה, אך מופיעות באותו סדר. זוג פרשיות אלה מוכרות לנו גם כמזוזה. לכן ההבנה הרווחת לדברי גמרא היא שפרשיות נכתבות ונכנסות לתפילין בסדר. קדש לי והיה כי יביאך, שמע והיה עם שמוע. וסיכום דברי הגמרא הוא והקורא קורא כסדרן. כלומר, אם מישהו יקרא פרשיות אלה המונחות בתפילין, יקרא אותם כסדר הופעתם בתורה. לכאורה סגור הרמטי, עד שבא רבנו תם והעלה תהייה. מדוע ניסוח גמרא הוא קדש לי והיה כי יביאך מימין, שמע והיה עם שמוע משמאל? כאילו זוג פרשיות מימין וזוג משמאל, במקום פשוט למנות את ארבעתם בטור מימין לשמאל או ההפך. אין זה כי אם כוונת הגמרא שזוג ראשון אכן בטור מימין לשמאל, קדש לכל בחור ואחריו והיה כי יביאך, וזוג השני הכנסתו לתפילין משמאל לימין. כלומר, שמעו קיצוני משמאל ומימינו והיה עם שמוע. קודם נתרץ תהייתו של רבם תם אודות ניסוח של גמרא.
מדוע הטור של ארבע נחלק לשתי זוגות? לפני שתורה שבעל פה נכתבה כגמרא, היא אכן הייתה בעל פה, ולכן הרבה ניסוחים בה מותאמים לזכירה אסוציאטיבית להקל על הזיכרון. שתי פרשיות הראשונות הם זוג טבעי, כי הם אכן טקסט רציף אחד בפועל, קל לזכור. ושתי פרשיות האחרונות למעשה זוג המוכר לנו כמזוזה, גם זה קל לזכור. כעת נותר רק לציין שזוג אחד בא מימין וזוג שני משמאל. פשוט. לכאורה היינו יכולים לסיים עם זה. הרי אם אין תהיה עליה בנויה התיאוריה, אז גם אין את התיאוריה. אבל כדי למסמר את העניין סופית, נעשה עוד צעד קטן אחד. נדפדף את הגמרא סך הכל 2 דפים אחורה. מסכת מנחות, דף ל"ב עמוד א'. ספר תורה שבעלה ותפילין שבעלו אין עושים מהם מזוזה, לפי שאין מורידין מקדושה חמורה לקדושה קלה. המורידין עושים. תוך דיון על אי אלה הלכות מזוזה, גמרא מזכירה אפשרות לנצל פרשיות תפילין אשר בעלו לעשות מהם מזוזה. כלומר, בתפילין שחז"ל הכירו היה חלק תואם למזוזה. מהו? 2 פרשיות ראשונות, קדש לי והיה כי ואיך, זה מוסכם על כולם. והבאות אחריהם, שמע והיה עם שמוע, זה מזוזה. סדר לפי שיטה הרווחת. לכאורה עניין ברור. תפילין של חז"ל הוא תפילין המסורתי, המכונה שלא בצדק תפילין רש"י. אבל הכי מעניין מתחיל דווקא עכשיו. בואו נראה איך מפרשים את הגמרא זו תלמידי רבנו תם. תוספות, מסכת מנחות, דף ל"ב, עמוד א'. אמרינן בירושלמי בפרק כמה, דמגילה. דתפילין ומזוזות אין כותבים אלא על אור אחד, והיא בשלות עפר האורות זה בזה, ויש עוד לפרש להשלים, כגון דפרשת שמע בסוף עמוד, והוסיף פרשת והיה עם שמוע בגיליון שלמטה, או פרשת והיה עם שמוע בתחילת העמוד, והוסיף שמע בגיליון שלמעלה. המורדין עושים, אף על פי שמנהגים בתפילין של יד ד' שתין, ובשל ראש זין שתין, ומזוזה קו ה' שתין, עם שינה לא פסל. נכון שמנוזה שאנו רגילים עליה נראית ככה, שמע ומתחתיה פרשת והיה עם שמוע, אבל מותר גם ככה, שמע ובמקביל לה והיה עם שמוע. ובכן, תוספות התלמידים של רבם תם הסבירו לנו שאילולא איסור להוריד תפילין מקדושתו, היה אפשר לעשות מפרשיות יד מזוזה, כי הרי לתפור אסור. פשוט, לחתוך 2 פרשיות אחרונות. כאן היינו מצפים מתוספות לעוד צעד קטן מסוג 1 ועוד 1 שווה 2. ולסכם, תפילין אשר חז"ל דיברו עליו הוא תפילין לפי שיטה הרווחת, אשר רגילים לקרוא לה שיטת רש"י, ופירושו של רבנו תם מוטעה. לחלופין, היינו מצפים לאיזשהו ניסיון ליישב גמרא זו עם עמדת רבם תם ועמדתם אודות סדר פרשת תפילין אשר תופיע בעוד 2 דפי גמרא. אך לא, טוב, נניח תוספות העדיפו להתעלם כדי להימנע מביקורת על רבם. אבל מאז עברו כ-700 שנה. מן הסתם מישהו מגדולי פרשני תלמוד שם לב לשאלה עולה מגמרא שלנו על רצינות פרשנותו של רבם תם אודות סדר פרשיות תפילין. ושוב לא. כל פרשני גמרא הנחשבים גדולי ישראל, מיוסף קארו עד ילקוט יוסף, למעשה כל תלמיד חכם ידוע מצטטים גמרא זו לצורך דיונים שונים, ואף אחד לא שם לב להשלכה פשוטה ממנה, והיא שתפילין רבנו תם הוא חרטא. כלומר, מאות אלפי תלמידי חכמים שקמו לנו בכמה מאות שנה האחרונות, אשר תורתם אמונתם ואשר ממיתים את עצמם באוהלה של תורה, טחנו חרטא אודות תפילין רבנו תם. הנה מצאנו קשר לרונן בר, קוראים לזה קונספציה. השאלה מדוע רונן בר או רבנו תם חרטטו לא אמורה להדאיג אותנו כלל. יותר מעניין מה לעשות כדי שמערכות שלנו, פקידותית או תורנית, לא יקדמו חרטות. מהי קונספציה אצל פקיד במדינה דמוקרטית? פקיד אמור לייצג את הריבון, אלא מה? במשטר דמוקרטי, כיוון שהריבון הוא מופשט, הפקיד מתחיל לגלם את הריבון במקום לייצג אותו. כך נוצרת מדינת צללים, דיפ סטייט. פקיד בורא את המדינה בצלם דמות איוולתו. מדינת צללים היא באג מובנה
במשטר דמוקרטי. מה לעשות? אדם יוכל לקבל משרת פקיד שיש עמה שיקול דעת רק ואך אם יוותר על זכות הבחירה. זהו, לא צריך יותר מזה. זה כבר יעשה את השינוי מחשבתי. יש ריבון ויש פקיד. פקיד לא מחליט, פקיד רק מייצג רצון הריבון. ומה עם מערכת תורנית? למעשה מאוד דומה. כמו שבמשטר דמוקרטי נוצרת מדינת צללים, כך גם מרגע שתלמידי חכמים נכנסו לעצמם זכות להתפרנס מתורת משה, במקביל לה לתורת משה נוצרת תורת צללים. תלמיד חכם המנכס לעצמו זכות להתפרנס מכבוד השם, למעשה כופה את עצמו על ריבון העולמים להיות שכיר שלו, אלא מפני שהמעסיק במקרה זה מופשט בדומה לריבון בדמוקרטיה. תלמיד חכם שכיר כמו הפקיד הדמוקרטי מתחיל לגלם אותו במקום לייצג אותו, וגם כמו שפקיד בורא מדיניות בצלם דמות איוולתו, כך תלמיד חכם שכיר בורא דת צללים בצלם דמות איוולתו. דת אשר בא לדוגמה ירא שמיים מניח 2 זוגות תפילין, וכמו הפקיד גם הוא לא מייצר פתרונות אלא משמר שיבושים וטעויות העבר. סביר מאוד שלתלמיד חכם אשר לא מתפרנס מתורה יהיה פחות זמן, והוא יחבר פחות קילומטר ספרים. יכול להיות גם שספרים אלו יהיו פחות מרשימים, אבל יותר צלולים. עדיף ספר צלול מספר צללים. למען ערך תורה חייבים לשלול תקציבים ממוסדות תורה, כדי לקבל תורה צלולה ולא תורת צללים. אגב, תפילין רבנו תם אינו חרטה היחידה שלו, וגם לא הכי מזיקה. הנזק הממשי שלו, ממנו סובלים אפילו חילונים, הוא ביטול כפיית גט. אך על כך נדבר בפעם אחרת. יהיה אשר יהיה דעתכם על הנאמר עד כה, עזה חד דינה להשמידה על כל פנים. בוש וליישב.